או הנוכו או יישא מצווה. אומר רש"י, היא הדלוקו או יישא מצווה, היא המצווה של חנוכו תלויו בהדלוקו, מדליקין כדי אשכחון במנוירו, שמדליקים מנר לנר. זה גמרא קודם, וי אנוכו יישא מצווה ועיקר מצווה סוטליה באנוכו. אז אין מדליקים בנר, דהדלוק אליו מצווה כולהי. דיביילו גרסינן, כלומר, דהם מילתה כבר איבו אלון, ומפשטה דהי בוי מפשט לון הח. בזה אפשר לפשוט את הבעיה הקודמת, האם מדליקים מנר לנר. אז אומרת גמרא, תושמע דום הרוב, והיה תופוס נר חנוכה ואוימד, לא יוסף ולא כלום. נשמע מיני, אנוכו איזה מצווה. אומר, מה, זה לא היה, אתה אמר, רויה, אוי מר לצורקו דנוקית, לכן זה לא טוב. תושמע, דומה רובה, הדליקו בפנים, והציעו לכו, לא עושה כלום. איזי אמרס, אדלוקו איזה מצווה, אדלוקו במקוימוי בעינן. משום אחי, לא יעושה כלום, לכן לא עשה כלום, כי צריכים הדלקה במקום... אומר רש"י, אי הדלוקו יישא מצווה, אי הדלוקו יישא מצווה, אי המצווה של חנוכה תלויו בהדלוקו מדליקין כדי אשכחון במנוירו. מה הפשט ברש"י כדי אשכחון במנוירו? בפשטס לומדים, יש פטור, כן, זה הטור, בסדר, בסדר. כתוב חניקה. בפשטס כתוב בשולחן ערוך ככה, בסימן תוף ריש עין ה'. כתוב בטור וגם בשולחן ערוך, אבל נראה את הטור כי אני רוצה לראות את הבח פה. כתוב בטור בתוף ריש עין ה', אומר הטור, הלכסו הדלוקו יישא מצווה. אנחנו פוסקים הדלקה עושה מצווה. ולא הנחה. מה נפקא מיניה? שאם הויסו מונחס במקוימו, שלא יהיה לשם מצווה חנוכו, איז מדליקו שום, ואין צורך להסירו או להניחו. מספיק שידליק, לא צריך להניח, כי הנחה לא עושה כלום. הילכה, השישית שהייתה דולקת כל היום, לא ערב, מחבו, הוא מדליקו לשם מצווה, כי היה צריך מדלוקו, וזה לא ניכר אם קודם היה מודלק מקודם, לפני חנוכה. מכל מקום צורך שידליקנו במקוימה נוחוסה, אומר הטור. שאם ידליקו בפנים, זה מה שרוב מביא את הראייה, אם ידליקו בפנים והוציאו לחוץ, לא יוצא, שהרויה אומר לצורקו ומדליקו. וכן אם מדליקו ואוחזו ביודו במקוימו, לא יוצא, שהרויה אומר לצורקו ואוחזו. שמתם לב, הטור פה מביא את נס, ולא ניכר פה פרסום הנס. אומר הבח פה, גם תרץ את הגמרא, אפילו אם אני סובר, אנוכו איזה מצווה. אוסום נמי הרויה אומר לצורקו דאדלקה. אז מה רואים מהגמרא? שהטעם שלא יוצא בגלל הרויה, זה נאמר בגמרא למאן דאמר אנוכו איזה מצווה. למאן דאמר הדלוקו איזה מצווה, הגמרא אומרת טעם אחר, שצריך הדלוקו במקוימו, בחוץ, לכן הדליקו בפנים, והוציא לחוץ, לא טוב, כי צריכים להדליק את העסק בחוץ, שם המקום. מה זה לא צריך להגיע לזה? הגמרא אומרת, למאן דאמר הדלוקו יישא מצווה, אז רובה אומר, למה אם הדליקו בפנים? זה רובה, זה דבר פשוט, רובה, תושמע, רובה אומר, הדליקו בפנים והוציאו לחוץ, לא עושו כלום, למה? כי הדלוקו במקוימו בעינן, אם הדלוקו יישא מצווה, אבל אם אנוכו יישא מצווה, אז מה אכפת לי שהדלקתי בפנים? העיקר שהנה, אני חושב שהדליק לצורקוי. אז מה כתוב פה בגמרא אומר הבך? שהטעם של הרויה נאמר למאן דאמר הנוכו, והטעם של צריכים הדלוקו במקוימו נאמר למאן דאמר שאומר הדלוקו. שואל הבך, אתה פוסק הטור הדלוקו זה מצווה, מה אתה אומר את הטעם בשתי הדינים שמצד הרויה? היית צריך להגיד שהדלוקו במקוימו בעינן, זה הסיבה שהדליק בפנים ולהוציאו לחוץ לא טוב.
תראו, אלמו דלמי דמסקינן הדלוקו איזה מצווה, אם אני סובר הדלקה עושה מצווה, אין צורך לטעמו דהרויה אוימר לצורקו יהוד דהדלקו. לא צריכים את הטעם הזה, אלא טעם ההווה משום דהדלוקו במקוי בו בעינן. ואם כן, למה כתב רבינו טעמה דהרויה וכו', דלא איתמר אלמן דומר הנוכו איזה מצווה? הבנתם? אנחנו פוסקים הדלוקו איזה מצווה. בגמרה מובן שתי טעמים למה לא יוצא. טעם אחד כי צריכים הדלוקו במקוי בו. טעם שני כי הרויה. אתה פוסק כמאן דאמר הדלוקה, אז תביא את הטעם שהגמרא אומרת למאן דאמר הדלוקה, במקומו, ולא את הטעם הזה. ברמב״ם באמת כתוב אחרת? הוא אומר, ברמב״ם פרק ד' הלכותה, דיגדג בזה, הרמב״ם כן כותב בדיגדוק, מה כותב הרמב״ם? פרק ד' הלכותה, סמיכוס חניקה, שכוסה בדליקו בפנים והוציאו דולוק, והניחוי אל פסח ביסוי, שכוח, לא יעושו כלום, תשמעו את הרמב״ם, לא יעושו כלום, למה? עד שידליקנו במקוי מוי, אומר הרמב״ם. אז פה נוקט הרמב״ם את הטעם למען דאמר הדלוקו איזה מצווה, שצריכים לדלוקו במקוי מוי. הדין השני, אוחז, הנר ביודוי, זה הדין השני שהטור מביא, כותב הרמב״ם. ועמד, לא יעושו כלום. למה? שהרוי יוי מלצורקוי, עד כאן לשוי נוי. הנה, גבי ידליקו בפנים וכו', לא כתבת מדע הרויה, הרמב״ם. אלא לפי שצור שידליקנו במקוי מוי. אז זה בסדר, אבל אתה עריף, פוסק הדלוקה, ואתה כותב את הטעם, למען דאמר הנוכה. זה שאלה בך. גם בריף, בתת עמוד ב', וגם בראש, בסימן זין, הוא אומר, וגם בסמג, מצווה ה', מדברי סופרים, איקה להקשות שכולם כתבו כדברי רבינו, כמו הטור, שפוסקים הדלוקו, או איזה מצווה, ואומרים את הטעם מצד הרויה. לא, תגיד הטעם, שזכם הדלוקו ממקוי מוי. אומר הבך, ונראה לישב, שהם מפרשים, הטור והסמג והריף, הם יפרשו דלמי דמשנה, וכאומר הוס אמנם ירויה, הוא אומר לצורקו דהדלקו, שהגמרא מתרצת בסוף, שגם למאן דאמר הנוכה איזה מצווה, החשש הוא מצד הרויה, חסר בפרסום מניסה, משמע דלא הסביר להחתם את דהדלוקו במקוימו באינן לגבי דליקו מבפנים, אלא קושטה הכי הוא דאוסו משום דהרויה, וכאידך ממר דרו ודאומר יוטופוס נר חנוכה וכו', דאין להעמיד דואלו מטעם דהרויה. הטעם של החז בידו ועומד לא יעושו כלום, זה ודאי מצד הרויה. וכשהגמרא מתרצת את זה במסקנה, אז הם סברו שזה הטעם הנשאר, והטעם הראשון ירד מהפרק, הטעם של הדלוקו במקוימו. לא צריכים הדלוקו במקוימו. למאי דקיימנו הדלוקו איזה מצווה, אם כן, טעם זה בורור מוך וכתפי. זה דוחק, הקושיה יותר טובה מהתירוץ. של הבח. ובאידך דרובד ידליקו בפנים נמי משום דהרויה. חוזר על עצמו. גם בעניין של ידליקו בפנים והוציאו לחוץ, גם יישאר הטעם כי הרויה חושב שידליק לצורקוי. יש סברה בזה, כי הוא ידליק בפנים. מה אתה מדליק בפנים? חנוכה מדליקים בחוץ. לא מדברים בזמן הסקונה. ולא משום הדלוקו במקוימו בעינן, לא מצד הסיבה הזאתי, כדי כסול, כדעתך מי קורא, אלא קיימנון דלוי בין הדלוקו במקוימו. עד כדי כך כתב הבך, שהם יסברו, לא הרמב״ם, הטור והריף אמו, יסברו שלא צריכים הדלוקו במקוימו, אפילו הדלוקו שלא יהיה במקוימו, גם טוב. כל הבעיה, רויה. אם אין רויה, אז זה גם טוב. אם אין רויה, אם אין בעיה של רויה, כאילו שיפרסם, יש למשל ידוע, היבץ אומר במור וקציה, בסימן טוף ריש עין בייס. שאנחנו יודעים שברכות אינם מעכבות. אם אחד תוקע שופר בראשו בלי ברכה, לא קרה כלום. אם אחד קורא מגילה ולא אמר ברוך על מיקרו מגילה, לא קרה כלום. יצא את דחוב עושה. מה? בדי. ואם אחד אכל מצה ולא אמר המועצי לחם מן האורץ, אז הוא גנב. אבל אם הוא לא אמר על אכיל הסמצה, יצא את דחוב עושה. כך שאמר המועצי, מה קרה? אבל אם אחד נדליק נר חנקי בלי ברוכו, אומר היבץ לא יוצא דרך הבורסי. מצווה יחידה, יבץ, במור וקציה, סימן טוף, ריש עין בייס. אני הוכחתי בספרי, בספר שלי ברסורים, שגם מרקבי גר משמע ככה, מדור את עניוני, אבל זה משמע, אבל כתוב מפורש ביבץ, מור וקציה. למה? כי הוא טוען, אם אתה מדליק וצריכים פרסום מניסה, אז מי אמר שזה חנוכה? אולי זה יהיה מולדת. אני מדליק נרות ליום הולדת. אז אחד יגיד, הוא מדליק בחנוכיה. צריכים להדליק בחנוכיה, ואם הדלקתי לא על חנוכיה, לא יצאתי לחובה. החנוכיה לא מעכבת! מה הבעיה? מי מבלבל את המוח פה? יש לי שיעור, מה, לא מבין, מה, אני לא מבין. עזוב אותם, לא מבין מה. לא, החוץ, זה בטלפון, לא עונה לו בכלל. הוא יקבל על הראש אחר כך.
מה אני אעשה? מישהו מצלצל. הוא מצלצל? לא, מה, עזוב, זה, לא, לא, אל תנדגע. אז תשמע טוב, אז היבץ אומר ככה. תן לי לדבר, אז אומר היבץ, במה ניכר צורת המצווה אם אני מברך? והאמת שאני כתבתי שזה ריטבו בפסוכים זין עמוד בייס. בריטבו כתוב שהברוכו מגלו שאויסה לשם מצווה. באופן כללי אומר הריטבו את זה בפסוכים זין. היבץ טוען שבחנוכה זה מעכב, לכן צריך להגיד ברוכו כדי שיהיה פרסום הנס. אז אם יש בעיה של הרויה, למה, איפה יש, איפה אין בעיה של הרוי, אם למשל הוא יגיד את הברוכה בלשם ייחוד, עד לגנר חניקה וכולם שמעו את זה, אז מה פתאום הרוי יגיד את הרוי, הוא אמר הברכה, הברכה מגלה, אבל אם את הברכה הוא לא שמע, והוא רק רואה את הזהו, אז יגיד לו צורקו הדליקו, אז חסר בפרסום הנס, אבל הטעם שהדליקו במקומו, לא מעכב אומר הבח, ונפקמין עניינר של שבס, ושל יונטב דלת במשום פרסום הניסה, כדי לא חוש להרויה, האם בשבת שאין דין של פרסום הנס, האם צריכים לחוש להרוי? אבל זה נדבר בעזרת השם בשבוע הבא, בהמשך, בנוגע לשבת חילוק, זהו. אז זה שואל הבח, וכך הוא מתרץ, בסדר. עכשיו רבו ישראל, אבל האמת היא שבגמרא לא משמע ככה מה שהבח אומר. הקושייה קצת יותר טובה מהתירוץ. בגמרא משמע שלמען דאמר הדלוקו איזה מצוו, אז אבורתו שהדליקו במקומו, זה כתוב בגמרא, כמו שהרמב"ם מדייק באמת הלושן. עכשיו ככה, אם רש"י אומר שהדלוקו יישא מצווה, למה? כדי אשכחון במנוירו בבית המקדוש. אז מה הפשעת? שבמנורה בבית המקדש ודאי הדלקה עושה מצווה. אנחנו פוסקים בחנוכה הדלוקו יישא מצווה, אומר רשי, כדי אשכחון במנוירו, אומר רשי. מה הפשעת פשטס ברשי? שבמנוירו בבית המקדש הדלוקו יישא מצווה. אז שואל, אז ידוע הרמב״ם בלכות ביאת מקדש, פרק ת' הלכה ז', פוסק הרמב״ם בלכות ביאת מקדש, רק רגע, איי, איי, איי. אחרון. הבאת הרמב״ם זמנים גם? זמנים אין. אין? טוב, אז זו, נגיד בעל פה, לא משנה. מה זה אין? מה זה אין? טוב, ביאס מקדוש, פרק טס, הלוך הוזיין, אומר הרמב״ם. פרק טס, הלוך הוזיין. תשמעו, תשמעו. עזוב, עזוב, עזוב. בוא, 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 בוא. אבל הזמן, כי אני... מקדוש. פרק חס. פרק טס, הלוך הוזיין. וכן הדלוק עשה נירו איס קשירו בזורים, אומר הרמב״ם. גם זר יכול להדליק בבית המקדוש. איך הוא יכול להיכנס? הוא לא יכול להיכנס אפילו. רגע, לפי חוך, אם הייתי והכהן הנירו איס והוציאון לחוץ, מותו לזר להדליקון. אומר הרייבד, אומר אברום, הפליג. הרמב״ם קצת הפריז בלשון, כושר בזר. כשאומר מוטור לזר להדליקון. אני אומר הרייבד, אלו שאם הדליקון כשרת, בדייבד זה כושר, אבל לא ככה לכתחילה. הוא סובר שלכתחילה צריכים כן כהן. הלא ישחס הנרוס, דבר אל הארוין, פשטס כתוב הארוין, כתוב. אוקיי. בא הכסף משנה ואומר, אומר הכסף משנה פה על המקום, הרייבד הפליק שאומר מוטור לזר להדליקון, שיש הדלוקו כשרת, עד כל שנה. וטעמו של רבינו, למה סובר הרמב״ם שלכתחילה כשירו בזהר? דקייבון דלאו אבוידו היא. מישרי נמי שורי כמו ישחיתו שהיא כשירו בזורי. כמו ששחיתה כשירו בזהר, ככה לא גזרנו איבו. כן? שאלה מנחס חינוך במצווה צדיק חס. שאלה מנחס חינוך, הנה. ודעת הרמב״ם פרק ג' מתמיד עם מוסוף עם הלוך היוד. שמצווה עשה להדליק הנירו איסי מצווה עשה בבויקר. ובין הארבעים, זה ידוע שדעת הרמב"ם פרק ג' הלוך הוטס, מלכוס תמיד מוסופים, תזכרו שלא רק מדליקים בלילה, אלא גם בבוקר מדליקים מחדש. לא כולם, יש שם אליכם משנה. ודויכה שבס, ההדלקה דוחה שבת, וגם טומאה, כמו קורבנות שקבעו עליהם זמן. ואין יומה חוב דלת המודבייס לעניין אבוידו שעזר חייב עליהן, דהדלוקו לב אבוידו, זה לא עבודה. ולכן כתב הרמב״ם פרק ת' מביאס מקדוש הלוך הוזיין, וזה לשוינו מה שהרגע קראנו, וכן הדלוק הסנרו כשרו בזורים. לפי חוך אם היטיב כהן אסנרויס והוציאון לחוץ, מוטרו לזר להדליקון, עד כאן לשוינו של הרמב״ם. שואל המחס חינוך, והרייבד כוסב, היפליג,
אלו שמדליקון כשרים, עד כאן לשוינוי. ובכסף משנה כוסף, דרדס הרמב״ם, הוולה כמו שחיתו, דלב אבוידו, וכשר בזורים. זה הכל למדנו. וכבון עשה הרמב״ם שכתב הוציאון לחוץ, דבייחל אסור לזר להיכנס, הוא לא יכול להיכנס בהיכון. ואם כן הוא הדין, כל הפסולים לאבוידו, כגון מחוס או כיפורי, ובלמום, הוא פושוט, דלו יגורו מזר, הם גם לא יכולים להיכנס. היד משנה למלך שם, שכוסף שם לעניין איסור לזר להיכנס באיכול, אף דקושר להדליק אין שום ואין כמה קוימון. וזה כמה שונים, הקשיתי על דין זה של הרמב״ם. דאם הוציאן לחוץ מוטור זר להדליק, הבמנוירו, ודאי דדלוקו איסה מצוו ולא יהנוכו. דאי לב הכי, לא איסו דויכו שבס. למה הדלקה דוחה שבת, אם בנוכו איסה מצוו? אלא הדלוקו איסה מצוו, זה כמו קורבן, שקבוע לו זמן. אז זה דוחה שבת. אומר המחס חינוך, דה אפשר לעשות איס קודם השבס, להדליק או בשבס, יגביע ויניחנו. אם הנוח איזה מצווה, תדליק בערב שבת, ותניח ויש בשבת. מה הבעיה? אלא מה? זה דוחה שבת, כי הדלוק איזה מצווה. הוא מבור לידי ברשי שבס חוב בייס עמוד בייס, דיבור המסחיל ידלוק איזה מצווה, כדי אשכנו במנוירו, מביא את הרשי הזה. ושם בסוגי מבואור, דאי הדלוקו איסה מצוו, הדלוקו במקוימו באינן. ואי הדלוקו מבפנים, והוציאו גבנר חנוכו, לא עושה כלום, אין שום. אם כן, כיבה דמקום המנוירו, בהיכול, בוודא צורך להדליק במקוימו, היינו בהיכול, ושלא במקומו לא עושה כלום. ואיך כוסף הרמב״ם והרייבה דהדלוקוסם בחוץ כשאירו? הרמב״ם כותב לכתחילה, והרייבד כותב בדייבד, אבל גם הרייבד מסכים שבזר כושר בדייבד. אז איך הוא יעשה את זה? יעשה בחוץ, מפתו בחוץ, עד לא כל איזה מצווה. אז כמו שבעיני חניקה, אם עד לא כל איזה מצווה צריך במקוימו, אז הוא עדין פה. זוקטר, עד לא כל במקוימו בעינן. ואחר זמן מצאתי קוש יזו בספר מעשר ריקח, זה ידוע לחכם הספרדי, על הרמב״ם פרק ד' מחניקה, לא חוטס, זה הרמב״ם לחוס חניקה, היקשו קוש יזו ואינו תחת ידי כעת. בגוף הדין, שקוסבו הרמב״ם והרייבד, שאין קפדו שמדליק עם חוץ להיכול, תמוע לי מתירס כהנים. תירס כהנים מפורש. בפרשס אמור, פרש י' ג' פיסקי י' בייס, בפוסוג ירח אויסו מפני השם, פירש, שלא יתקן בחוץ ויחניס בפנים. והביאו הרמב״ם בפירוש על התוירו ואיקרח עובדה לבייס. ואיך חולקו על הברייסד ותירס כהנים בצורכיות. זה נשאר המחסחילו בצורכיות. אז אמרתי ככה, ידועים, כל אחד יודע, אבל אפילו שיודעים את זה, בוא נלמד את זה. אי אפשר להכניס כזה מדורה. מה מדורה? אין כל מאוד, שיהיה בחוץ הזר. איך, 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 מה? כתוב ברמב״ם בפירוש והוציאון לחוץ, כותב הרמב״ם. הרמב״ם כותב והוציאון לחוץ. נו, זו ספרק דה מחץ חינוך. אז מה עושים עם זה? אז בוא נראה, לאט לאט. ויזוק דבלט, ונקש אשטרפנישט. מדבר דרן פרב חיים, דרן פרב חיים. גם לדבר מרב חיים, גם מחזוניש. אבל עוד לא הגענו לזה. יש, אני מקריא יוסף הידוע בבובקמי, בסוגיה של אישו משום חיצוב. זה אפשר לקחת כבר, זה גמרנו, אפשר לקחת פה. אני מקריא יוסף, מדפי הריב זה נמצא אצלי בשס, אני לא יודע אם פה, בשסים החדשים האלה, אם זה באותו דף, אצלי זה בדף יוד, מדפי הריב. אני מקווה שאת זה הם לא שינו. כן, לא שינו ברוך השם. מדפי הריב, דף יוד. אישו משום חיצוב, המחלוקת רבי יוחנן בן לקיש. האם אש, שזה אחד מארבע אובס נזיקין, זה כמו חץ, או אישו משום ממוינוי, כמו שורו. שורו זה ממוני. והאש גם ממוני. רבי יוחנן אומר, לא, אישו זה כמו חץ. אומר, אני מכיר יוסף, כאילו ביודו והבירו כדאמורון. והיא קשה לכו, אם כן איך ישרינן עם חשיכו לעד לכסנאירויס, ועד לוקוסו אילכס ונגמרס בשבס,
וכן מאחיזין אש האור במדורו ואילכס ונגמרס עד לקוסה בשבס, ולפי זה הרי הוא כאילו הבירו הוא בעצמו בשבס, וכל שכנו, דילו האחה לא נתכוון להעביר גדיש של חברו כלל, הוא הדליק אצלו אש, רק זה הלך לשדה אחר, והדליק גדיש, הוא לא התכוון בכלל. פה בשבת אני מדליק בערב שבס, ואני מתכוון שיהיה באור בשבת, אני צריך את האור בשבת, אז ודאי שאיש המשמחית סוף זה כאילו שאני עברתי את זה. והאחה איקר כוונוסו היא שתדלק ותלך בשבת, ואם כל זה תנן משל שננס הפסח לתנור, אם חשיכו ומאחיז נסעור במדועס ביס המויקד, ומאסים בכל יום כדם מורון. אז הוא שואל, איך מדליקים נרות בשבת? אם זה אש כמו חץ, אז מה שדולק בשבת זה הבעיה שלי, אז כאילו שאני מדליק את זה בשבת, בכלל שבס, מה הולך פה? ידוע, אומר המקייסב, קדנעיים במילטה שפיר לא ייקש אלון, אם נעיין טוב, לא קשה. למה? שהרחיבו משום חיצוף. כזוירק החץ, שבשו שיוצא החץ, מתחס יודו באויסו שו, ונעשה הכל, ולא יחשבין אלי מסד אם יקרנו לאבו, די יחשבין אלי, אבל למפטרי, כי הוא אנוס, שרים ביודו להחזירו, את החץ אני כבר לא יכול להחזיר, אז למה שאני חייב? אני אסר מונה פטרי, אני הדלקתי לפני שבת, לא עשיתי מלאכה, איי, זה דולק בשבת? זה כמו חץ, כמו שאת החץ אני לא יכול להחזיר, אז אם זה ממשיך, אז אני אנוס, והחינמי אילו מייס קודם שהספיק להדליק, אילו מייס שהספיק להדליק הגדיש, אם אחד ידליק גדיש, והוא מת לפני שהגדיש נשרף של חברו, ודאי משתלם ניזק מאחריות נכסים דידי, דאקורי כאן כי תצא אש, שלם משלם, והמים מחויב, הרי מייס הוא מייס לאו בר חיובו הוא, אלא לאף שמה מינו דלאף כמן דאדליק אשתו ביודה אם חשבין אלי, אלא כמן דאדליק מיקור ומשעת פשיו חשבין אלי, וכן הדין ינן שבס, דכי אתחיל מערב שבס אתחיל, וכמן דאגמרי ביודיים, באהו עידנה דלת באיסור חושים. תרץ אני מכי יוסף, שאיש המחיץ בפשט הוא, שברגע שיריתי את החץ, גמרתי את הסיפור, אז הכל נגמר. בסדר? עכשיו ככה, דרך אגב, בתשובס בחרתו בחיים, שאתה מביא אותו גם בספר שלך ראיתי. טוב מאוד. סימנטס, כן, רב שלמה קלוגר, לגבי המדרש פליו, שהמדרש פליו אומר שכל האויכל וסוי זה בצ'י, כאילו יסטן או צ'י ועשירי, זה גמרות בראשונה, בסוקה, ביומה וכו', פיאלה, ברוכס, דווחס וכו', אבל המדרש מוסיף מכאן שמדליק עם נרס בשבס. זה מביא רב שלמה קלוגר שם בסוף סימנטס. הוא אומר, זה מדרש פלי, הוא מתרץ עם הנמקי יוסף. הוא אומר, אם כל הסיבה, ציינת שם את רשי, גם על זה יערת לך שם, תראה. רשי אומר שהסיבה, רשי בשתי מקומות, בברוכס משמע ככה, וגם בעוד מקום, ביומי פי א', כן, גם ביומי, בראשון לא, אבל ביומי פי א' גם כן. אומר רשי שהסיבה, למה אויכל ושאוי זה בצ'י, כאילו זה אנשי ועשירי, כי הוא מכין את עצמו, והוא אוכל, אז הוא יכול עצום יותר בנחת, כי הוא יאכל ברוך, הוא סבר ברוך השם, הוא לא אוכל עד הרגע האחרון. לי יש תשובה בספר שלי, עם הנועס מאו ונועס גרוינו ביום כיפר, זה גם צאחרוינים, מחסכינו, כסף סייפר וכו'. אם הוא אוכל עד הרגע האחרון, הצודה מפסקת, אז הוא ברוך השם סבר, אז וכביניסים אסנם שעושיכם, איך היינו אם התחיל, אם הוא סבר, זה לוקח לו שעתיים עד שהוא יראה מחדש. יש תשובה בברסור על העניין הזה. אבל נחזור לענייננו, אמר רב שלמה קלוגר, דרך אגב, שזה הפשט במדרש. למה הוא יכול בתשיעי? זהו. אז הוא אומר, אני מכיר סיבה, הרי שואל, איך אתה מדליק נרות? אתה מחל לשבס, איש אנשים חיצו. מה מתרצה מזה? שהכל נגמר ברגע שיריתי את החץ, אז נגמר הסיפור. אז זה כבר לא אחריותי אחר כך, כן? אז הוא אומר, על ידי הסיבה שאנחנו אוכלים בערב יום כיפר, זה נחשב כמו תענית. למה? כי אז התענית מתחילה, כי אני עושה אחון אל התענית, כי אני אוכל, אז לכן זה ההתר להדליק נרות בשבס, כי הכל נגמר ברגע הראשון. כך הוא לומד פשט רב שלמה קלוגר בזה, שהכשר מצווה כמצווה, כך הוא לומד שם. אפילו זה הכשר יחיד. נחזור לענייננו. אז זה מה קיים יוסף. בא הקצות החושן, רבו ישי, הקצות החושן, בסימן שין צדיק, אומר הקצות, שתוספות בבו בקמד אף י' זין עמוד בית חולקים על הנמיקי יוסף. הקצות נמצא בשין צדיק סיפקות נהי. הנה, שין צדיק.
שין צדיק סיפקות נהי. נסגלגל בפרק יצד הרגל, בוי רובד דורסו, בסוף הוא מביא, את הטויספס, הטויספס יודע, וקוסבו הטויספס, ונראה, דאם זרק אבן או חץ על כלי, אם אחד זורק חץ על כלי, או אבן על כלי, ובו אחר ושוברוי, לפני שהחץ הגיע, פשיט דחייב, זה ששבר. ואני לא אומר מה נתביר את טובר, הוא שבר לכאורה כלי שבור, כי אם לא הייתי שובר, החץ היה מגיע בן כה שובר אותו. כי החץ הולך, זה ממשיך. אני רק הגעתי שנייה אחת קודם. זאת אומרת, ולא שייך כאן מה נתביר את טובר. ואי אז לינם יאחה בוסה מיקורא, לא משכחת בצורי חצי נזק. ככה זורים תוספות. תוספות עושים שם חילוק בין זרק כלי מראש הגג או זרק חץ. זרק לי מראש הגג, אז הוא פטור, זה מנת וירה, זרק חץ לא. אז הוא מביא שם חולקים, אז הוא מביא בסוף, הקצות אומר פה ככה, הנה, וכן משמע מדברי הנימי כיוסף פרקי צד הרגל שלא היא כדברי הטויספס. למה? גבי אישו משום חיצוב, ואי קשילון, איך שורי מחשיכו להדיק את הנרו, זה שאלה הנימי כיוסף בשבס, מה הוא תראה? את לא קשי, שרי חיבו משום חיצוב, כי זו ירק החץ. שבשור שיוצא החץ מפסח יודה בו איזו שור נעשה הכל, אומר הנמקי יוסף. לפי תוספות לא נעשה הכל, כי אם נעשה הכל אז למה שני חייב? אלא מה? הוא לומד שלו זו. אז אני אומר ככה, לפי הקצות הזה שתוספות חולקים, שתוספות חולקים על הנמקי יוסף, אז בשלום על הדעת הנמקי יוסף שסובר, שברגע שהדלקתי ויסטוס, אז גמרתי את הכל לגבי שבס, כן? אבל למנדום, לגבי שבס הוא רוצה להגיד, זה יעבור. אבל בסברה הפשוטה של אישו משום חיצוב, היה מקום לומר ככה, מה זה אישו משום חיצוב? שכל מה שהחץ הולך, אז אני מתחייב על זה, כי זה מעשה ידיי. רק בשבס הוא אומר את החידוש, זה, כדי ליישב את הקושיה בשבס מתארץ, אבל בפעש של אישו בחיצוב זה הלומדס. אז יכול להיות, שבביסטוס, בנר חנוכה, או במנוירו בסמיקדוש, אישו משום חיצוב, או בנר חנוכה, אישו משום חיצוב, אפילו הכנסתי בפנים, רבו יסע, שמו טוב, הדלקתי בפנים והוצאתי החוצה. מה הגמרא אומרת? הגמרא אומרת שלמה לא יצאה? כי הדלוקו במקוימו בעינן. מה הטור אבל אומר? מצד הרויה. שואל הבח, למה אתה אומר את הטעם של מנדור הנוכה? תגיד את הטעם של מדלוקו מקוימו בהנה, לפי מנדור אומר הדלוקו של מצווה. אז הוא אומר שזה יורד הפרע. התירוץ הרי אמרנו קצת צורך חיון. אז אני אומר, למנדור אומר אישו משום חיצוב, זה הדלוקו במקוימו. כי אין החינם הדלקתי בפנים, אבל אחרי רוצה תהיה חוצה. כל זמן שם נורא דולקת, אז זה חיצוב. חיצוב, אז הפשטה עכשיו אני מקיים את המקוימו, מה אכפת לי? מה? לא, זה הוא אומר בסוף כדי ליישב את השבס. איך? הוא שואל הרי מה הפשט בשבס? אז הוא אומר, אני מכיר יוסף, שאישו משום חיצוב הפשט הוא באמת שנגמר מיד. אבל בסבוריה, בקושייה שלו, כדי ליישב את הקושייה משבס, הוא שואל. רק רגע. אבל ביסוד היה מקום לומר שאישו משום חיצוב שייך לומר שזה המשך שלי. אז אני אומר ככה, לכן הטור יכול ללמוד כמו השיטה הזאת, כמו הקושייה שלה, אני מכיר יוסף. תן לי רגע לומר. עזוב, חכה, הטור שהביא את הטעם, לא מצד הדלוקו במקוימו, מצד הרויה, למה? כי הטור אומר, אין חיסורן בהדלוקו במקוימו. כי ברגע שהדלקתי לפנים והוצאתי החוצה אחר כך את המנוירו, אז הדלקתי במקוימו, כי האיש ומשום חיצוב ממשיך. אז האש דולקת, אז כאילו שכל שנייה שדולק בחוץ, זה מבצידי, זה אישו משום חיצוב. אז לכן פוסק הטור שהטעם הוא, שהטעם של הרויה שייך הלאה ולכן לא יוצא. מצד הדלוקו במקום היה מקום לומר שיוצא דחובו סוי, כי סוקו זה אישו משום חיצוב. לגבי שבס, עכשיו תוספות חולק עליי, אני מכיר יוסף, חכו רגע, אז איך תוספות יתרצו את זה? תוספות סובר שזה נשאר ככה, נו אז איך יתרצו את הקושייה של הבח? למה באמת הטור לא אומר את מצד הדלוקו במקוימוי? הרי סוף וסוף אישו משום חיצוב. אז אמרתי, יש מכיל טוב. פלא פלואי. לא, אמרתי שיש לי שיעור. אמרתי שאני אגיע בעשר ורבע. מה? זה לא מסתנו, זה משוגר אחר, מה אני יודע? לא משנה. תשמעו, אני קורא מכיל טה פרשס ויקל.
לא יסברו אש בכל מושבי שכם ימי השבת, שמו מחילתה. לא יסברו, לא יהיה רשוי לעד לקלונר, או לאטמין לו אסח חמין, או לאסלת מדורו. תמוד לא אמר, לא יסברו אש בכל מושבי שכם ימי השבת. ביום השבת יתו מעביר, אבל אתו מעביר מערב שבת לשבת. מה? צריך לחדש שמותר להדליק מערב שבת? מה? מה? ודאי שמותר, אני איזה מלאכה, אני לא עושה מלאכה בערב שבת. מה כתוב במחילתה? שמותר להעביר בערב שבת? מה, אני צריך לקחת את זה פסוק מהתורה? שביום שישי מותר לעבוד? מה כתוב פה? אז אני אומר, המחילתה טוען כמו התוספות. תוספות אומר, הקצועות חולקים עליהם כיוסף. וסוברים שזה לא נגמר מיד. כי אחרת אם זה נגמר מיד, אז השני לא חייב כשהוא שבר, כשאני זורק חץ. אז מה סוברים תוספות? זה ממשיך. אז אם זה ממשיך, אז זה נקרא במקוימו. אז מה החיסורן? מה החיסורן? איך התיישב? למה אתה מביא? תגיד את הטעם הזה. אז הוא אומר לא. אז אומר אבי איסטוס, באה התורה ואומרת, בשביל זה צריכים, לא תבערו אש בכל מושב יום השבת. הבורו נקרא אישו משום חיצוב. אז למה מותר להדליק? כי האיסור הוא לא להבעיר, אלא מלכס עבור אסרה התורה. תשמעו טוב. ומלכס עבור לא נעשתה על ידי, אני בשבת לא עשיתי מלאכה. בחנוכה לא צריכים מלכס עבור, אני אומר. בחנוכה צריך להבעיר. אז אם אני מבעיר קודם, ואישו משום חיצוב, אז עכשיו אנחנו לא קודם קוימו. אבל בשבת לא מספיק להבעיר אש כדי להתחייב. צריך שיהיה מלכס עבורו. בא מחילתה ואומרת, גם שאישו משום חיצוב, ודעשה תוספות בברכה י"ז לפי הקצות, חולקים עליהם מקיוסי, וסוברים שזה ההמשך שייך לי. נו, אז איך אתה מדליק בערב שבת? התירוץ הוא, מותר להדליק בערב שבת, ככתוב פסוק. למה צריכים את הפסוק? כי בעצם מצד ההלכה של אישו משום חיצוב היה מקום לאסור, כי זה המשך שלי. אבל למה זה מותר? כי התורה אסרה מלכס עבורו, ומלכס עבורו לא נעשתה על ידי בשבת, נעשתה בערב שבת. אז זה צריך פסוק, זה הכל בשבת, אבל בחנוכה לא צריכים מלכס עבורו, צריך להדליק שיעבורו. אז ממילא שם זה כן מתייחס אליי, אז יכול להיות שבמקום הוא מתקיים, לכן התור בא ואומר טעם אחר, אומר את הטעם של הרויה, כי הטעם של מקום הוא לא חוסר לי, תושי דבור, תיבשתה וסכזוג. אני תראה את הטור, את הבח שואל על הטור, מה אתה מביא טעם של מנדו אומר הנוכה, אתה פוסק הדלוקה. אז אני תראה את הבח, במסכונת זה לא שייך. אני אומר כמו התירוץ של הבח, אבל לא מטעם אי, לא מטעם הבח שהגמרה ירדה מזה סתם. לא, עם הסברה של אני מקיוסף, והטייסף שחולקים אני מקיוסף, וסוברים לא כמסקנה לגבי שבת, אלא שזה כן מתייחס אליי. אז מתקיים מצד הלוכו שלי שום שום חיצוב, מתקיים עד לא קובעים קוימו, ברגע שאני מוציא את זה החוצה. אז עם כל זה בשבת, אסור לך לעשות את זה. למה? כי זה מתייחס אליך. בא הפסוק במחילתה ואומר, מותר, כי בשבת נאסרה מלכס עבורו, וזה לא מלכס עבורו, כי בשבת לא עשיתי מלאכה, אבל בחנוכה לא צריכים מלכס עבורו, צריך הדלוקה, הדלוקה מקוימו נעשית, כי אישו משום חיצוב, לפי דעשה תשע שחולק על הקצות, אז מילא, למה בכל אופן לא יוצא? מצד הרויה, זה מה שבעתור מחדש. יש כזה חסם חופר, שמה? זה משהו אחר, מה שאנחנו שם ספר. אתה תשמע את הרב שם ספר על חניקה, מה שנוגע לענייננו. זה משהו אמר לי, ינוח, שם יש הסבר אחר. כתוב ב... מי דיבר? אתה. כתוב בפרשת משפוטים, שישש יום, אבל זה אין לי זמן, שישש יום עם תאווי, דיבי משווי תשבויס, למען ינוח שורחו וחמורחו ובן המוסכו. שמעת? זה כאילו שאני אגיד ליהודי, תשמור שבת למען שהקדילק שלך ינוח. שזה צריכים לשמור שבת? איך הם מסבירים פשט בפסוק? עברי, בחדר. שישש יום תעבוד, ויום השביעי, תשבויס, למען ינוח שורחו וחמורחו. זה העניין של שבת, למען ינוח. יש לי פה זה מרוחו עם הגנצה, עם יד רמו של הראשונים, יד רמו הסנדרי והבו בסרי, שהטור מביא אותו בהלכויס. יכול להיות שמישהו במשים שינון, יש לי הסבר שלם בזה, אבל זה לא היום השיעור, אני צריך לגמור פה. שמעתם מה שאמרתי פה? כן.
העניין הוא ככה, אבל בגמרא רואים אחרת. בגמרא רואים שרובי אומר, אם כל זה שאם הדליק בפנים ויצא החוץ, לא יצא ידי חובתו, למה? בגלל שצריכים עד לא קובעים קוימו בעינן. אז אני אומר, זה לא נשגפר לך. הגמרא תלך למען דומר איש משום ממוינוי. וזה לא וילד, כמו שאומרים, זה לא זר לומר את זה, כי תוספות בסנהדרין, תאמינו לי, חבל הזמן, עין זין עמוד א', אומרים שהסוגיה בסנהדרין עין זין עמוד בייס, וגם הגמרא בחולי למד א', לגבי נופלו סכין על הבאימו, לגבי כבונו, אם צריכים כבונו בשחיתה, זה הולך למען דומר ממוינוי. שואל תוספות, יש תוספות בבו במציא, זה תוספות בסנהדרין עין זין, יש תוספות בבו במציא דף ממחת עמוד א', יש שם מחלוקת בסוגיה שם בין רבי יוחנן לרבי שלוקיש עם מאות קונות או משיחי קוינה. רבי יוחנן אומר דבר תורה מאות קונות, רבי שלוקיש אומר משיחו קוינו. כתוב שם בגמרא רובי אומר קרוא ומתניסו כרבי שלוקיש. יש לי ראיה מהתורה ויש לי ראיה מברייתא כדעת רבי שלוקיש שמשיחו קוינו. אומר תוספות, ואנחנו רואים שרובי פוסק כרבי יוחנן והוא מביא קרוא ומתניסו. למה? כי גם בגמרא בבובקה מדף חוב בייס עמוד בייס אומר רובי קרוא ומתניסים כרבי יוחנן שאישו משום חיצוב. מי אומר את הסוגיה פה בשבס חוב בי? זה רובה. שבס חוב בי זה רובה. רובה אומר למה הדליקו בפנים והוציאו לחוץ לא יעשו כלום? כי ידלוקו במקוימו בעינן. שאלנו הרי זה במקוימו למען דמור אישו משום חיצוב. אמרתי רובה ימית שהגמרה הולכת פה למען דמור אישו משום חיצוב. כמו שתוספות דוברים בסנהדרין עין זין שיש דבר כזה. אז אני... רגע, רגע. הלכה נפסק שהדלוקו זה מצווה. והדלכה נפסק שכמו... מה? אישו עם שום חיצוב, מה השאלה? ודאי, כן, בסדר, אז הסוגיה, יש מחלוקת, הסוגיה הזאת. אני אומר, תוספות אומרים, בסנהדרין עין זין, שסוגיה בחולין למד א', וסוגיה בסנהדרין עין זין עמוד בייס, אף על פי שרובה אומר מתניסים וקרוא, הוא אמר רק ראיה לרבי שלוקיש, אבל ההלכה הולכת אחרת, הלכה כמו מה דומה ממוינוי. ככה הסוגיות האלה, ככה מתוספות, סנהדרין עין זין. ואני מוסיף עוד יותר, דוגמה לכך, תוספות בו במציא ממחס, ובקבעי עגר שם בגיל נשאז, בו במציא ממחס, מציין לתויש בגיטין ממחס, גם גיטין ממחס. אותו דבר, קל לזכור, בו במציא ממחס, וגיטין ממחס. ויש עוד תוספות בעבידי זורה, דף עין א' גם כן. שם בתוספותים כתוב מפורש, לגבי המחלוקת של רבי יוחנן ורבי שלוקיש, עם דבר תורה מאות קונות או משיכה קונה, הגמרא אומרת בו במציא ממחס, שרובי אומר קרוא ומתניסין כרש לוקיש, והוא פוסק כרבי יוחנן, אומרים תוספות בכל המקומות האלה, מה שאמרתי, גם בו במציא וגם... אף על פי שהוא הביא פסוק וברייתא כדעת רש לוקיש, אבל למעשה הוא לא סבר כמותו, הוא פוסק כרבי יוחנן. אז גם פה לא צריך לבהל שרובי הולך כמאן דאמר איש משום ממוינוי, אף על פי שבמקרא מחוב בייס, הוא מביא קרוא ומתניסין כראיה לרבי יוחנן שאיש משום חיצוב. הבנתי מה שאמרתי? נפלא מועד. כן, אבל צריך בכל אופן להבין, צריך בכל אופן להבין, כן, שהרמב״ם בלכות חנוכה, הרי לא פה, כן משמע כי הבך, כי הרמב״ם בלכות חנוכה פרק ד' הלוכו טס, חנוכה. ביאס מיגדו זה פרק טס הלוכו זין. חנוכו פרק ד' הלוכו טס. שם אומר הרמב״ם, כמו שהבח מזכיר אותו, שלמה אם הדליק בפנים והוציא לחוץ. רבו ישאי, הדליק בפנים והוציא לחוץ. לא יוצא, לא עשה כלום, כי צריך להדליק במקוי מוי. לא כמו שהטור אומר מצד הרויה. אז הרמב״ם כן מדייק ככה. זה הרמב״ם. אז אז במנוי רבי סמידוש גם כן צריך להיות הדלוקו בפנים. אז חוזרת הקושה של המחס חינוך. מה שאמרנו לפי הרמב״ם זה לא טוב, זה הכל טוב בטור, אבל לא ברמב״ם. אז זה ידוע רב חיים בריסקר. מה? לא הבנתי. לכאורה, לכאורה. אז בוא נראה. יש רב חיים בריסקר כידוע, תשמעו מה שרב חיים אומר, אני לא אקרא את הכל, רב חיים אומר ככה. אלא אני במסור חיוני כלל, מהי כושר? בהדליקון זר ובהדליקון בחוץ, ומחר דתלינו רחמונה בכהונו, שזהו דווקא בהדליקון בפנים. הרי לכתחילה צריכים כהן, לפי הרייבד צריכים ודאי לכתחילה כהן, בדיוק כשר. אפילו הרמב״ם שמכשיר בזר, אבל אף אחד לא יודע, כל אחד יודע שדבר אל ההר ובעלו ישרו יסעני בויס. אז כהונה עובדים בפנים, למה בחוץ כשר? אומר רב חיים,
ומעטב לך שור בזר או בחוץ, מחטאי זה? זה אבל גם די בסוג ידיום ממבוד, עד לא כלב אבוידה. נכון, עד לא כלב אבוידה, גמרה ביום מחוב ד' הלוי, כל זה רק לעניין חיוב מי זה דזורוס? דה נמרו רק באבוידו, מה שאין כן עניין איקו וכשרו, כאימא דכתיב בכהונה. אם כן, הרי לא ימצינו דכשרו בזר. וברמבה פרגים לחוסמי דימוסופים, דישנה מנוירה בטוב הסנרוס בבויקר, בן ארבעים, מצס עשה, שנאמר ירח אויסו אהרון ובונוב. לא שנה רמבה בטמי דימוסופים, ירח אויסו אהרון ובונוב. ועד לא כסנרס דויכס השבס, וסתומו כקורבונה שקבעו עליהם זמן. זאת אומרת, וכו' וכו'. אומר רב חיים, תשמעו תבור, זה ידוע, אני אקרא את הלושן, זו כתובה, אני רמוכו בדס הרמב״ם, דסביר אלה דקול איקר אך מילטה דעד לא כסנרס, אין המצוו בעצם מייסה עד לוקו. כי אם דאיקר מצוו עשו שיהיה הנרס דולקים תומיד, ובזה שהנרס דולקים הוא דה ביסוד קיום מצווה זו. ועלהו דקלומה גם כן הרמב״ם דדלוקס הנרס היא הטובוסון. ברמב״ם כתוב בתמיד מוסופים דדלוקוסון זה הטובוסון. שואל רב חיים, זה לא יכול להיות, הטוב רק שירה רק בכהן. הטוב בזר פסולו. והדלוקו בזר קשיירו, אז מה אתה כותב הדלוקו זה הטובוסון? הוא אומר, הרמב״ם מתכוון להגיד, הדלוקוסון זה הטובוסון, רוצה לומר מה זה, במה שהנרס דולקים כהלכוסון, באח יהודי מקיים המצווה זו דה הטובו. הכהן מטיב. מה התורה רצה? שידליק? לא! החזון איש תכף אקרא לכם, אומר שאפילו אם קוף ידליק בביס המקדוש. שמעת? קוף ידליק בביס המקדוש? כושר, אומר החזון איש. כי מה יישא הדלוקו לא מצווה? המצווה שיהיה נר דלוק, זה המצווה. ממילא אז אפשר להדליק בחוץ. למה? כי ברגע שהכנסתי אחר כך את זה פנימה, אז הנר דלוק, אז המצווה מתקיימת. זו כתרמה שאין כן עצם מייסה הדלוק אינה שייכת דעיקר קיום מצווה זו, ועל כן לעניין דין אבוידו דינן חלוק, דעדישון ונתינת השמן דינם הוא דעצם מעשה הם שייך לקיום מצווה זו, הרי הם חשובים אבוידו, מה שאין כן הדלוקו, דלאו בעצם מייסה הדלוקו הוא שמסקאי מהמצווה, על כן אינו בכלל אבוידו, דין אבוידו תלות רק על עצם המעשה, ובמקום שעצם המעשה הוא הכשר דין קיומה, מה שאין כן בהדלוקו דנאסה הדלוקו, אינו מויסיף כלל בהכשר דין קיומו. עוד יותר אומר רב חיים, אפילו לא בהכשר של דין קיומה הדלוקו, לא יצויר שידלק מעצמו, גם טוב, העיקר שיהיה נר דלוק, ידלק מעצמו גם טוב. קוף, מה ההבדל בין גוי לקוף? אותו דבר. זוגר, על כן, הוא צריך בחוץ. על כן לבה ואוידוי, רק רגע, רק רגע, ואחי מתבהר גם מעד אפוס הגרמב״ם, דאדלקס הנרס דויכס השבס וסתומו כקורבונויס, שקבעו עליהם זמן, שמשנה מרבו תומיד, דמבור מזה דאדלוקו עצמא לאו קבעו על הזמן היא, דילה אחי הרי לא יהיה וצריכים לקרא דתומיד לאירועי שדויכס השבס וסתומו, טייבו לכל דבר שקבעו על הזמן, דויכס השבס ותומו, והרי פוס הגרמב״ם דמיצו זו, דדישנה מנוירו בטוב הסנרוס, היא בכל בוקר ובין הארבעים, אם כן קבעו על הזמן, אלא ודאי כמו שכסבנו, דמייסה הדלוקו אינה מעכבת כלל, ועיקר דינם רק שיהיה עומדים דלוקים במקומם, וממילא דאין זמן להדלקתן, כי מבואר גם בלושן הרמב״ם שכוסף ומדליקו נר שחובו, ונר שמצו שלא קבע מתקנו, וכל זמן של בוקר בין ארבעים הוא רק להטבת בנתינת השמן. אם כן, הנמצו, דעצם מייסה הדלוקו אין זמנה קבוע, ולאח יהודו צריך הרמב״ם לטעמו דלאה לא ישנר תומית. לפי זה ניחו, דקושר בדליקון זר ובחוץ, דכיוון דעצם מסה הדלוקו אינה מעיקר קיום דינה והכשרה של הדלקת הנרות. על כן ממילא דלא שייך בפסול זרות ולא פסול חוץ. לקו בזר כיוון דאין מייסה הדלוקו מעיקר דינו כמו שנסבר. זה אומר רב חיים. החזון איש אומר רק רגע במנוחויס דקה. במנוחויס סימן למד. אומר החזון איש הלושן. דאמרו ביומה הדלוקו לבבוידו שמו חזון איש, דאיקר המצווה איש יהיה דולוק. דאיקר המצווה יהיה דולוק. ואפילו הדליקה קוף, אומר החזון איש. זה רב חיים לא אומר, אבל הוא אומר, זה אותו דבר, קוף, כשר. אם כן באמת בחוץ אין כאן מצווה כלל. לא עשיתי כלום. אבל לכן שאני מכניס בפנים, בנרות דלוקים, קיימתי המצווה, ואז ההטבה מתעוררת כאילו, שזה מה שהכהן עשה, זה בסדר גמור. מה? ודאי שלא עבוד, זה גמרא ביום מחוב ד' על זה לא חולק אפילו מלך המושיח שהדלוק אליו עבוד, זה גמרא מפורשת ביום מחוב ד' אבל השאלה הייתה,
אם בבית המקדש, מה שאל המיכס חינוך? הדלוקו איזה מצווה, בבית המקדש ודאי הדלוקו. אז כמו שבחנוכה יש דין להדליק במקוימו, אז בבית המקדש גם במקוימו, אז זה בפנים, מה זה בחוץ, מה זה לכתחילה? ברב חיים אומר, הדלוקו, פה לא הדלוקו איזה מצווה, אתם טועים בעניין. מה זה? צריך, מה זה אותו? צריכים להגיד את זה שזה לא אבוי דה, מה? אם אתה, אם הגמרא לא הייתה אומרת, אתה לא יכול לחדש את זה. לא, נכון, אבל זה אומר רב חיים, פקר, היא הנותנת. בגלל שהגמרא אומרת שהדלוק עליו אבוידו, אז גם חוץ לא מעכב לי, כי לא מעשה ההדלקה הוא המצווה, אלא המציאות שאני גורם שיהיה דלוק. ממילא מדלקתי בחוץ, והכנסתי אחר את המנורה בפנים, ואז יש לי בפנים נרות דלוקים, קיימתי את המצווה, אין בעיה. אז זה לא הדלוק או איזה מצווה, אז המחס חינוך יורד. אבל המחס חינוך הביא את פרס כהנים, שצריכים להדליק בפנים, והמחס חינוך שאל, אין זה לא דויכה שבס, גם זה לא מתחיל, כי החזון איש אומר, הרמב״ם הרי מקודם הזכרנו, פרק ג' הלוך או תמידים מוסופים, הלוך או טס, הוא פסק הרמב״ם שצריכים להדליק בבוקר, נו בבוקר צריכים פסוק שדוחה שבס, מה תעשה בדלקה בבוקר? לא, הראשונים האחרים שמדליקים רק אחרי הצהריים, אז לא צריכים שבס, מה, מה צריכים לדויכה שבס? רק אם הדלוק איזה מצווה, אבל לפי דעת החינוך, שאני אומר שמה? בבוקר. שבבוקר צריכים להדליק, אז מה השאלה מחס חינוך? דהי לב הוכי, איך זה דוחה שבת? בוודאי שצריך דוחה שבת, כי על הבוקר צריכים פסוק, לכן זה דוחה שבת, לכן צריכים את החידוש הזה. זה אומר חזון איש גם פה, הוא אומר את זה. והדהי כשהמחס חינוך, מהדהי תבטירס כהנים פרשס אמור, שלא יתקנו בחוץ ויחסנו בפנים, יש לפרש על מתן שמן ופתילה. זה לא הולך על הדלוקר, זה הולך על הטובה, על מתן שמן ופתילה. ועד היא, כשעולמה דוחה שבת, ידליקה בחול, אינו מובן, בשבת בין ארבעים צריך גם כן להדליקה, בבוקר ובין ארבעים. אני שואל מהבוקר, הוא שואל מהבין ארבעים, זה דבר, אבל זה בשבס, נו פה, אז חים פסוק שזה דוחה שבת. זה החזון איש, אז ממילא אני אומר יורד. אני רוצה עוד רק להוסיף פה, מה רשי? או, רגע. מי שאל? מי שאל רשי? מה קרה? כי דאשכם במנוירו. אז מר הפרימגודים, במשבצות זו, בסימן תוף רשעי נאי, והשאר את שוב ובספקות נלף, מבישבוס ינקב. שמה? שרשי לא חלם להגיד שאשכם במנוירו שהדלוקו איזה מצווה. הדלוקו איזה מצווה שמדליק עם מנר לנר, על זה אשכם במנוירו. כמו שבבית המקדש מותר להדליק נר מנר, גם בחנוכה מותר להדליק נר מנר. על זה הולך. כך אומר הפרימגודים, ושאר את שיבו בשם שהוא סיין, כי מסתכל תוף רשעי נאי, סבקות נאלף. שאר את תירוצים לא ננעלו, הכל בסדר. רק אני רוצה להגיד לכם חסם סויפר, ההמשך של השיעור יהיה בשבוע הבא. יודיעו אם זה יהיה פה, או שבמסיבה אצל הרב וייס. הרי תשמעו רק חסם סויפר פה, רבו ישי, חסם סויפר, בדרוש, בדף, במדורה הקודמת סמחבוב, כדאי לשמוע, והדליקו נרוס בחצרוס קודשך, הוא כתוב. אומר חסם סויפר, בספר זרע ינקב, בפרק בייס דה שבס, היקשו, הדלוק עשה מנוי רויסו בפנים, ומה איתה משביק לושן היכול ודביר שהזכיר תחילה ואמר, היה כתוב דביר קודשכו ודוז, ופתאום הדליקו בחצרוס קודשכו, מה אתה בחצרוס קודשכו? בפנים הדליקו, הדליקו בחצרוס קודשכו, הלו הנרוס בפנים ולא בחצי רויס, לפי אני הזדהיתי, לפי מה שכוס אברהם פרק טס מביאס מקדוש, הלוך הוזיין, וכן הדלוק עשה נרוס כשירו בזורים, לפי חוכים הייתי והכהן עשה נרוס והוציאים בחוץ מוטור לזר להדליקון עד כאן לשוינוי והוא משע סיום מחוב דלת שכתוב שמה שהדלוק הזה לא בבוידו ואין שם תשע שונים פסיח יצחוק ומה שאיקשו הגוין עץ חיים בפס בעלו ישרו הדלוקו במקוימו בעינון צריכים הרי הדלוקו במקוימו זה בעצם המחס חינוך של במצווה צדיק חס הוא מביא בשם מישהו אחר יש לו אמר דהדלוקו כשירו בחוץ אפילו תמוד המנוירו כך בחוץ איך אתה מייסך שם סייפר? עוד פעם, יש לו אימא, דדלוק או קשירו בחוץ, אפילו תמוד המנוירו קרה בחוץ, נהידם מנוירו, נויך חשולחון מעקב, יש כבר אבא מנוחס עד יכרס, שצריכים שמנוירו בדורם ושולחון בצופוין, יצפין, ישיר, ידרים, חוכמו, פשטייצח, זה כן מעקב, זה לגבי מה? לכללות הבניין הוא מעקב, אבל מיתפס הדלוק עשה נרס, מקיים אפילו עומדס דולקוס בחוץ, והבשפיר הדלוקו במקוימו. ולפי זה נראה לי, אז האיכל היה מלא גילולים, עד שפינו את היכולךו ותיארוס מקדושךו, אז לא הדליקו נרס בפנים, אלא בחסר של שכו, בעזורו.
ומה נספר סימנה שכל ישראל ראו הנרס דולקים חסיום עם רצופים. דילו האישו המנוירו באיכול, לא ראו הנס אל הכהנים. אבל בחסוך זאת שאיכו, נספר סימנה, זה פתיר אותי נלדתי בפיסחה חצרוס. אז אנחנו נספר אומר ש... עכשיו, מה עבוד בחסם ספר שאפילו יישאר ככה? מתכוון משתום מחסם ספר למה כמו שרב חיים בחזוני שוברים. היות במאי זה הדלוק הוא לא המצווה, אז אם הדלקתי בחוץ, לא עשיתי שום פעולה רעה, רק אחר כך מכניס בפנים, בזה מתקיימת המצווה. מחסם ספר לא מתכוון שישאר לו אילון בועד בחוץ. צריכים להכניס במקדש בבפנים. אבל הבחוץ והדלוקו, אז זכינו שהרב חיים והחזוניש והמחסם ספר בדרושס הלכו בדרך הרד. ממילא מתיישב גם הרמב״ם. אז אני אומר ככה, הטור מתיישב למה הוא הביא את הטעם של הרויה, ואז הולך לפי טייסבו בכמה מה שהקצות מביא שחולק. בשבת, בחניקה בבס המקדוש אין דין של מפני הרויה. בחנוכה במנוירו של בית המקדש, מה אכפת לי הרויה? שם אין דין רויה. בחנוכה יש דין רויה, אז פסול. אבל במנוירו לא. אז לכן במנוירו יכול להסתדר הטור שבית המקדש היה בחוץ. אבל בגמרא ברובה כתוב אחרת, אז אמרתי רובה הולך לפי אישו משום המוינו, כמו שתוספותים בשאר המקומות הביאו. וברמב"ם זה הולך עם רב חיים, חזון איש ועכשיו ספר. בשבוע הבא יהיה המשך בעזרת השם. אמן. אמן. אני צריך את זה בשביל שיעור שבוע הבא, יהיה המשך. אצלכם.